שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד דרך האינטרנט. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם עכשיו זה איזשהו טיפ קטן בפוטושופ שאיתו אנחנו בעצם נפתח ונשתמש ברקע הזה לתמונה, לסליחה לטקסט, אז בואו נתחיל. אני לוקח אזור קטן בתמונה, הטיפ הזה הוא מתאים למתחילים פלוס מינוס, אבל זה אפשר לעבוד על כל תמונה ומומלץ גם על תמונות שהן ממש לא באיכות גבוהה. בחרתי אזור עם הכלי ה-Selection Tool, כלי מספר 2. בוחר את האזור הזה ועושה בחירה מאוד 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 קטנה. לאחר מכן הולך לפקודת Select, Inverse, זה Shift Control I, ואני עושה כאן Delete. בסוף אני גומר עם Select ו-Deselect. אז יש פה איזשהו פס. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות בפוטושופ עם דבר כזה פשוט. מה כבר אפשר לעשות עם דבר כזה? אני הולך לפקודת Edit, Free Transform, Control T, אני אעשה קצת קוטרול מינוס כדי להתרחק, ואני אמתח את האזור הזה לכיוונים האלה, חלק לימין וחלק לשמאל. בסוף אני אומר לו Enter. אם אני עושה קוטרול 0, אנחנו יכולים לראות שכבר קיבלנו משהו. אז זה כבר איזושהי התחלה של איזשהו רקע שיכול להיות לגרפיקה. אפשר לקחת את זה עם קוטרול מינוס, לעשות לו קוטרול T ולהגדיל אותו על כל האזור, והנה יצרנו לנו רקע ממש בחצי דקה אפילו, אם לא דקה. כבר יצרנו רקע, אבל זה לא המטרה של הסרטון הזה. עושה כאן קוטרול T ואני אקטין אותו עם שיפט ואלט קצת. לאחר מכן, הנה, יתאשר לנו. לאחר מכן אני אקח אותו ואני אעשה לו פקודת קוטרול J, או פשוט תיקחו את השכבה שלכם ותזרקו אותה ליצירת שכבה חדשה פה, במשיכה. אז יש לנו פה שכפול של אחד על השני. אני אעשה לו קוטרול T שוב פעם, ואני אסובב אותו עם שיפט, כדי לקבל ממש את הסימטריה שלו. אני יכול אפילו לדחוס אותו לאזור הזה. נעשה פה קוטרול מינוס כדי להתרחק. ניקח את זה גם כן לכאן. ואת זה אני אקח לפה, לאזור הזה ולאזור הזה. ואני אומר לו Enter. כדי באמת שאנחנו נראה מה שיש מתחת, אני פה, אני אעשה קוטרול פלוס שתוכלו לראות. פה בחלון של הלר, יש לכם כל מיני אופציות. Multiply, Lighten, Overlay. המולטיפלי ממש ייתן לי את האפשרות של ממש מעבר של אחד בתוך השני, שזה נחמד, יש לכם שם המון אפקטים, גם האוברלי הוא מאוד מאוד חמוד. נעשה לו כאן את האוברלי שהוא גם חמוד, בוא נשאר עליו. ושוב פעם אני אקח את השכבה שאני שכפלתי קודם, וישכפל אותה שוב פעם על עצמה. קודם כל זה מעצים את האפקט שלי, אבל לא לזה התכוונתי. אני אעשה לו כאן קוטרול מינוס, ועוד פעם קוטרול T, שהוא במצב של אוברלי, ויסובב אותו על עצמו כדי לקבל את האזור הזה, את כל האזור הזה. לאחר מכן אני אבצע פקודת Enter. זה בעצם מה שרציתי כרגע. אני עכשיו לוקח את כל האזור הזה והוא הולך להיות תוכן של טקסט, אבל לפני כן אני רוצה בעצם לשטח את כולם שיהיו בעצם שכבה אחת. אני בוחר את השכבה הראשונה והשכבה האחרונה שלי, מכה שימני, ואני אומר להם כאן Merge Layers. מה שהוא עשה בעצם הוא הפך אותם לשכבה אחת. נעשה כאן קוטרול מינוס, יקטין פה את הכל, שיהיה טיפה יותר קטן, Enter וקוטרול 0. נלך את זה לפה וקוטרול 0. עכשיו מה בעצם אני רוצה לעשות? לעשות לי כאן איזשהו תיבת טקסט פשוטה, נרשום כאן בלה בלה בלה, נעשה לו קוטרול T, נביא אותו לכאן, ופה אני אגדיל אותו טיפה, שיהיה בגודל פלוס מינוס של התמונה. ופה בעצם אני רוצה שהתוכן של מה שיצרנו קודם ייכנס לתוך הטקסט. יש לזה מיליון שיטות, אני לומד אתכם את השיטה הפשוטה, כי סרטון שהוא למתחילים פלוס. אני אבוא לשכבת הטקסט פה, לא כאן, באזור הזה, איפה שרשום לכם T גדול. תקליקו על קוטרול ופשוט תקליקו. יש הקוטרול שלכם לחוץ במקלדת. ולאחר מכן אתם יכולים לזרוק את השכבה הזאתי לפח. עכשיו תדאגו עם הכלי המוב, אם אתם רואים שזה לא בחור לכם, פשוט תדאגו שהשכבה הזאתי תהיה לכם בסלקציה כחולה. ולאחר מכן אני אגיד לו Select, Inverse, ואני אגיד לו כאן Delete. כשסיימתם לעבוד, תגידו לו Select ו-Deselect. פה למעלה. הקיצור שלו זה בעצם Ctrl D. לאחר מכן, אני אעשה לו קוטרול T, ואני אגדיל אותו קצת, ועוד לא סיימנו עם כל השדרוג, ואני אומר לו כאן Enter. רק להזכיר לכם מה היה קודם. פה אני רוצה לשדרג אותו עם איזושהי הצללה פשוטה, שוב פעם אני לוחץ קוטרול,
פותח שכבה חדשה, ייתן לו שיפט F6 לאיזשהו פדר קל, בוא ניתן לו 35, ואני צבע כאן בצבע שחור, שיפט F5, ניתן לו כאן בלק, אוקיי, קוטרול D, ופשוט תחליפו בין השכבות. ואפשר לצאת עם שתי מלכלי המוב, עם החצים במקלד, קצת לשמאל, קצת ללמטה, וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם. עד כאן חנוך מסולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין. בקרו אותנו באתר, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, ואולי תלמדו גם אחד על אחד אונליין בשעות ובזמנים שלכם ללימודי תעודה. שלכם שבוע טוב, ותודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי צורף גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה לבצע איזשהו אפקט קולקטיבי על כל התמונה. אני בעצם אעשה ריכוך על התמונה הזאת ואשליך את זה על כל התמונות. בוא נתחיל. אני אעשה כאן איזשהו ריבוע קטן מהתמונה. אני אתן לו מכה שמעניין, נגיד לו כאן פדר. אני אתן לו 65, זה בסדר. פה אני בעצם אפעיל עליו מסכה. לאחר מכן את המסיכה הזאת אני אקח עם Alt ואשכפל את זה על כל התמונות. Alt, Alt, Alt ומשיכה פשוט. זהו. עכשיו יש לי פה את כל התמונות כאן בעצם מרוכחות. מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לקחת את התמונות האלה ולבצע להן איזשהו אפקט חמוד שיגרום לנו קצת לראות את התמונות בצורה מוצבת טיפה יותר יפה. אז איך אני עושה את זה? אני יכול בעצם לבצע אפקט על תמונה אחת, פשוט לשכפל אותו על כולם בבת אחת. אני עומד על התמונה הראשונה, בא ל-FX, הולך לדרופ שדו שלנו, ואני אתן לו טיפה הצללה. אתם יכולים לראות כאן כאילו את הגודל של הצללה של עצמה, טיפה, לא יותר מדי, וממש ממש טיפה, סייז. זה מה שהיה בלי, וזה עם. אתם יכולים לראות את השחור שבעצם מתווסף לנו לתמונה. לאחר מכן, אם אני רוצה להחליף את הסטרוק הזה למשהו אחר, אני יכול לבוא לפה בדאבל קליק, יכול לבוא אליו וממש לתת לו איזשהו משהו מאוד מאוד קטן, אפילו לתת לו איזשהו אופסיטי מאוד מאוד נמוך, ולהחליף לו גם את הצבע, אולי לאדום, שייתן לו ממש גוונים של אדום. לאחר מכן אני מאשר אוקיי, ואת האפקט הזה שיצרתי עם Alt, אני יכול פשוט לשכפל את זה על כל התמונות, ויוצר לי איזשהו מרקם מתחת לתמונה. אתם יכולים לראות מה שקודם ומה שיש עכשיו. זהו, מקווה שיצרתי לכם איזושהי חוויה נחמדה בפוטושופ. תוכלו לצפות באינספור מדריכים, סרטונים, טיפים, טריקים, המון המון אפקטים, ואולי ללמוד מהבית אחד על אחד אונליין. שיהיה לכם שבוע מקסים. תודה רבה שצפיתם. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי צורף גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה לבצע איזשהו אפקט קולקטיבי על כל התמונה. אני בעצם אעשה ריכוך על התמונה הזאת ואשליך את זה על כל התמונות. בוא נתחיל. אני אעשה כאן איזשהו ריבוע קטן מהתמונה. אני אתן לו מכה שמעניין, נגיד לו כאן פדר. אני אתן לו 65, זה בסדר. פה אני בעצם אפעיל עליו מסכה. לאחר מכן את המסיכה הזאת אני אקח עם Alt ואשכפל את זה על כל התמונות. Alt, Alt, Alt ומשיכה פשוט. זהו. עכשיו יש לי פה את כל התמונות כאן בעצם מרוכחות. מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לקחת את התמונות האלה ולבצע להן איזשהו אפקט חמוד שיגרום לנו קצת לראות את התמונות בצורה מוצבת טיפה יותר יפה. אז איך אני עושה את זה? אני יכול בעצם לבצע אפקט על תמונה אחת, פשוט לשכפל אותו על כולם בבת אחת. אני עומד על התמונה הראשונה, בא ל-FX, הולך לדרופ שדו שלנו, ואני אתן לו טיפה הצללה. אתם יכולים לראות כאן כאילו את הגודל של הצללה של עצמה, טיפה, לא יותר מדי, וממש ממש טיפה, סייז. זה מה שהיה בלי, וזה עם.
יכולים לראות את השחור שבעצם מתאסף לנו לתמונה. לאחר מכן, אם אני רוצה להחליף את הסטרוק הזה למשהו אחר, אני יכול לבוא לפה בדאבל קליק, יכול לבוא אליו וממש לתת לו איזשהו משהו מאוד מאוד קטן, אפילו לתת לו איזשהו opacity מאוד מאוד נמוך, ולהחליף לו גם את הצבע, אולי לאדום, שייתן לו ממש גוונים של אדום. לאחר מכן אני מאשר OK, ואת האפקט הזה שיצרתי עם Alt, אני יכול פשוט לשכפל את זה על כל התמונות, ויוצר לי איזשהו מרקם מתחת לתמונה. אתם יכולים לראות מה שהיה קודם ומה שיש עכשיו. זהו, מקווה שיצרתי לכם איזושהי חוויה נחמדה בפוטושופ. תוכלו לצפות באינספור מדריכים, סרטונים, טיפים, טריקים, המון המון אפקטים, ואולי ללמוד מהבית אחד על אחד אונליין. שיהיה לכם שבוע מקסים. תודה רבה שצפיתם. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד סטודנטים אונליין אחד על אחד לימודי תעודה בעיצוב גרפי, לימודי הדרכה בפוטושופ. הכל זה אחד על אחד אונליין ובהדרכה אישית. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה לבצע חיתוך על תמונה ולקחת את כל זה כמקשה אחת עם כל מיני אפקטים מדהימים. אז יש לנו למה לצפות בעצם. אז בואו נתחיל. אני אבצע כאן איזשהו חיתוך קטן על התמונה הזאת, אעשה לו כאן איזשהו מסק וישכפל אותו עם Alt על כולם. Alt, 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 Alt ו-Alt על כולם. לאחר מכן אני אקח את כולם ואני אבצע כאן איזושהי הדבקה של כל התמונות שהוא אחד מתחת לשני. כמובן שהסרטון הזה יותר מתאים למתקדמים, פחות למתחילים. ואת כל זה אני בוחר ואני עושה לו כאן את האופציה של Merge Layers. הפקודה שלו זה Ctrl E למי שבעצם רוצה בקיצורים. עכשיו את כל זה בעצם אני לוקח ונקטין אפילו עוד טיפה כי אני רוצה לעשות לכם איזשהו אפקט חמוד. אני בא לפה ואני לוקח אותו עם Alt משכפל לכאן, עם Alt משכפל לפה ועם Alt משכפל לפה. יצרתי לי כאן איזשהו מקבץ של כמה תמונות. נבחר את כולם עוד פעם, גם יקטין אותם קצת, שיהיו קטנות שנוכל לראות את כל מה שאני בעצם הולך לעשות כאן. ואני עושה לו קוטרול 0 כדי לראות את הכל. עכשיו מה אני בעצם רוצה לעשות? יש לי פה 4 כיוונים. זה אמור להיות במראה לזה, זה במראה לזה, זה במראה לזה. אז בואו נתחיל. אם אני עומד על התמונה הזאת, ואני רוצה לעשות מראה אליה, אני פשוט אלך ל-Edit, Transform, ופה אני אגיד לו Flip Horizontal. אותו דבר גם פה, Edit, Transform, ופה אני אגיד לו Flip Horizontal. אז בעצם יצרנו את האפשרות הזאת של מראה בכיוון ההוריזונטלי, ופה אני עושה לו מראה בכיוון הוורטיקלי. אז Edit, Transform, ומראה של Vertical, Flip Vertical. עכשיו מה נשאר לנו? לבצע את כל העיוותים. אז בואו נתחיל. הפקודות חוזרות על עצמם ככה שאתם יכולים לרשום לכם באמצע הסרטון ולתרגל לבד. עומד על זה, Edit, Transform, Distort, ופה בעצם אני בא לאזור הזה כאן באמצע בין שני הנקודות, יש לכם נקודה חמודה, את זה אני לוקח ומעביר לפה, ו-Enter. גם את זה, Edit, Transform, Distort, ואז את זה אני לוקח גם כן לפה. האפקט עוד לא נגמר, מקווה שלא נרדמתי לי באמצע הסרטון. את זה ואת זה אני אקח ביחד ובעצם אני יוריד להם את האופסיטי שלהם, יבצע לי איזושהי הצללה חמודה, ואת זה בעצם אני לוקח ומדביק גם לאזור הזה וגם לאזור הזה. איך נעשה את זה? בואו נראה. עומדים על התמונה הזאת, דרך אגב לכל מי שלא עובר לו בצורה אוטומטית כמו שאני עובר ככה בין התמונות, פשוט אם תהיו על כלי המוב ותלחצו על אוטו סלקט, אתם לא צריכים להיות עסוקים במה שקורה בשכבות. עומד על זה, שתי שיטות יש לזה. אני עושה לו Edit, Transform ו-Distort, ואז אני יכול לקחת את זה, לשים אותו בכיוון הזה, ואז Enter ולהוריד אותו Opacity, מה שעשיתי קודם. זה וואו וואו יפה, אבל אני אעשה משהו אחר. אני אעשה משהו שזה ידבק לזה, וזה ידבק לזה. אז שוב פעם, Edit, Transform, Distort,
לא לאלה, סליחה טעות שלי, לזה, מאוד חשוב, Edit, Transform, Distort, ואת זה, את הנקודה הזאת שפה בצד ימין אני אמשוך לאזור הזה. את הנקודה הזאת אני אמשוך לאזור הזה. ובעצם מה שיצרתי זה איזשהו נפח לכל הגרפיקה. וכמובן נעצים את זה, אפשר להתקרב בקוטרול פלוס ולראות בעצם, התקרבתי יותר מדי, ולראות בעצם מה קורה כאן לאזורים האלה. אני אעשה פה עוד קוטרול מינוס, אפשר לראות מה קרה פה לאזורים האלה. ואז את זה אני אבחר ואני אתן לו איזשהו אופסיטי חמוד. אני אוהב את האפקטים האלה להראות על צבע שחור, למרות שגם הלבן זה מאוד יפה. אבל בואו נראה מה קורה לנו על צבע שחור. נעמוד על שכבת הבקראונד, השכבה הכי תחתונה מתחת. נלך לאדיט, נלך לפיל, ופה נבחר את הבלק, ונגיד לו כאן אוקיי. זהו, הסרטון שלכם נגמר. מקווה מאוד שנהניתם. תוכלו לצפות בסרטונים נוספים אצלנו באתר, אחד על אחד, אונליין. יש לכם המון טיפים, קטגוריות של מדריכים, טיפים, טריקים, אפקטים, אני מקווה מאוד שנהניתם. ותוכלו לראות את סרטונים שלי, שלכם שבוע טוב, והכי חשוב להמשיך לאהוב את מה שאנחנו עושים. שלכם שבוע טוב, תודה רבה לכם, להתראות, חנוך מסולו.